בוקר טוב לכולם. אני שמח ומתרגש לפתוח את הכנס הזה. עבורי כיושב ראש מחב"א זה כנס מיטל הראשון, ואני שמח לראות את הפעילות של הקהילה המיוחדת הזאת. בשנים האחרונות מתקיים דיון נרחב על המהפכה שצפויה לחולל הטרנספורמציה הדיגיטלית בתחומי ההוראה, החינוך, ועל ההשפעות שלה על ההשכלה הגבוהה. אבל כולנו יודעים שאין גורם מדרבן ומאיץ כמו מגפת הקורונה כדי לגרום לכל האקוסיסטם הזה של הוראה מקוונת לנוע במהירות קדימה. בשנה וחצי האחרונות חווינו כולנו סימנים למשהו שאפשר לחשוב עליו כשינויים טקטונים שמשפיעים על היבטים רבים בחיינו, גם כפרטים וגם על החברה בכלל, וביניהם באופן משמעותי על ההשכלה הגבוהה. התחום הזה עוד צפוי להתפתח בשנים הקרובות, אנחנו רואים את זה גם מההשקעות שצפויות להיות כאן, וגם תחזיות שונות על גידול משמעותי גם בהיקפי הפעילות, וכאמור גם בהשקעות שצפויות להיות לתחום. להוראה מקוונת יש יתרונות עצומים, ביניהם צמצום פערים חברתיים, צמצום פערים דיגיטליים ועוד, אבל צריך לזכור גם את הסיכונים שיש לצד היתרונות האלה, כמו איכות תהליך הלמידה, שמירה על חוויית הלימוד וההשכלה, ונושאים נוספים. והנושאים האלה מצריכים התייחסות ודיון רציני. הכנס הזה הוא פלטפורמה מצוינת לדיון בנושאים חשובים האלה ונושאים חשובים אחרים. מחב"א שמיטל היא חלק ממנה, מרכז החישובים הבין-אוניברסיטאי שמיטל היא חלק ממנה, אמונה על מתן שירותים בתחומי הטכנולוגיה למוסדות להשכלה גבוהה בישראל, וזה תוך כדי איגום משאבים וצבירה של ידע רלוונטי לכולם. השנה הייתה זאת מיטל שהובילה במתן ערך משמעותי למוסדות להשכלה גבוהה, מיטל בהנהגתו של אלי שמואלי כמנהל, פרופסור אהרון פלמון היושב ראש, ובתמיכה של אודליה לבנון מנכ"ל מחב"א. מיטל התארגנה במהירות רבה למציאות החדשה וסיפקה סל של פתרונות מגוונים, הן במישור הטכנולוגי והן בתחומי הטכנופדגוגיה, ועל כך ראויים כל העוסקים במלאכה לשבח והוקרה. מיטל סיפקה במהירות גישה לסל גדול של טכנולוגיות, קיימה השתלמויות, ניהלה קבוצות עבודה, קיימה מאגר ידע שיתופי ועוד ועוד, וזאת ההזדמנות להודות לראשי מיטל ולכל השותפים בהצלחה הגדולה הזאת. הכנס הזה על התוכנית המגוונת והשירה שלו הוא עוד דוגמה לפעילות מוצלחת של קהילת מיטל, ופתחתי ואמרתי, יש כאן ממש קהילה, בכנס הזה נרשמו 250 איש שמכירים אחד את השני ופועלים ביחד, באמת, באמת התנהלות של קהילה, ואני מודה מאוד לכל מי שטרח על הכנס, לכל צוות מיטל בראשותו של אלי, לכל נציגי המוסדות שנמצאים בוועדת ההיגוי של מיטל ובוועדות האחרות, ואני סקרן להשתתף ולשמוע מה שיהיה כאן בכנס. אני מאחל לכולם הנאה גדולה ועבודה פוריה ביחד. תודה רבה. וראשית, אנחנו מאוד מתרגשים, כמו שאמרתי, למפגש הזה. יש קבוצה מאוד גדולה של שותפים, של משתתפים בכנס. זה הכנס ה-19, לא, כנס עם מסורת ארוכה וותיקה. והשנה יש כמה חידושים שהייתי רוצה לספר לכם, גם קצת על פעילות מיטל וגם מה יש לנו בכנס. אז אני עובר להתחיל בפעילות מיטל. אתם, מיטל, כפי שכולכם יודעים, זה מרכז ידע לטכנולוגיות למידה, יחידה משנה של מחב"א. כרגע חברות במיטל 9 אוניברסיטאות, כל האוניברסיטאות בארץ, וכ-25 מכללות מובילות, והמספרים גדלים. רק בשנה האחרונה הצטרפו אלינו עוד 7 מכללות נוספות, מאז תחילת הקורונה ועד היום, והמספרים עולים לאורך בחודשים האחרונים. האחרונה שהצטרפה זה כנרת, ממש בשבועיים האחרונים, ואנחנו שמחים על כך. אז
אני רוצה להציג באופן כללי את פעילות מיטל, את מה אנחנו עושים במהלך השנה. ואנחנו בעצם מתרכזים במספר תחומים מרכזיים ועוד מספר משניים. ההדרכות וימי העיון של מיטל, רובכם מכירים את זה, אנחנו מקיימים סדנאות, ימי עיון, הכשרות, שולחנות עגולים לאורך השנה, אני חושב שרובכם נחשפתם לזה. אנחנו פותחים את זה בשנים האחרונות לקבוצות יותר גדולות של משתתפים, כולל מרצים, וימי העיון האלה תופסים תאוצה, ואנחנו כמובן נמשיך עם זה בשנים הקרובות. טכנולוגיות, גיבשנו השנה סל מאוד גדול של טכנולוגיות תוך כדי תקופת הקורונה, הסל הזה גדל ומתפתח, וכבר יש לנו מעל 30 טכנולוגיות בסל, יש גם איזשהם פתרונות משניים של אשכול ספקים ופיתוח משותף של מודל ונושא הטכנולוגיות כפי שאתם מכירים מתפתח לאורך השנה ואנחנו מלווים אותו בצורה אדוקה. אחד מהפעילויות המרכזיות או הקבוצה המרכזית שאנחנו פעילים מלה זה הקהילה, קהילה מאוד גדולה, שותפים שלנו לאורך השנים במעגלים שונים, אנחנו מרחיבים את זה כל הזמן והשנה גם הרחבנו את זה לקבוצה די גדולה של מרצים שנחשפים יותר ויותר לפעילות שלנו. נושא הטכנופדגוגיה, כמובן הנושאים הטכנולוגיים, וכמו שאמרתי, מרצים. לא מעט פרויקטים מגיעה אלינו, ואנחנו כמובן שמחים לקדם אותה, בהקשר של טכנולוגיות למידה. השנה התחלנו וקידמנו שני קורסים, של שתי הסמכות בעצם, מהפודיום למקוון והכשרה הטכנופדגוגית, אני אגיד את זה מילה בהמשך. מיד אחרי הכנס אנחנו מתכננים לשתף את הקהילה, כבר המחזור הראשון כמעט התמלא ורשומים אליו מספר די גדול של משתתפים, אנחנו מתכננים כבר את המחזורים הבאים, אז אני מקווה שמיד אחרי הכנס כבר נצא בחודש הקרוב עם שתי ההסמכות הראשונות, ולאחר מכן נוסיף דברים נוספים. פרויקטים בינלאומיים, אתם תראו את המושב, את הפעילות הבינלאומית שנציג היום, יש מושב שלם, בעצם מסלול שלם של בינלאומי, שחלק ממנו שותפים חברים שלנו באירופה, ואתם מוזמנים להשתתף במושבים האלו. נושא מחקר ומידע, יש לנו פעילות ותיקה של מחקר מידע ומידע, קרן המחקר של מיטל עבדה לאורך שנים, קידמנו את הנושא הזה לאורך שנים. אנחנו ממש עומדים רגע לפני פרסום ספר הטכנולוגיות למידה עם חמישה שערים ו-25 פרקים. זה ממש בשלבים האחרונים. סקירות טכנולוגיות ומסמכי עמדה, דברים האלה מופיעים באתר. וכמובן לנושא התשתיות הטכנולוגיות, מודל, גיט-האב ודברים אחרים, לא ניכנס אליהם, אבל אלה התשתיות שאנחנו נעזרים בהן. וקבוצות העבודה, יש את הקבוצות הוותיקות של מיטל, רובכם מכירים, לא כולם כמובן, אבל אני מאמין שחלקם נתקלו בקבוצות האלו ובפעילות שלהם, ויש צוותים עוד מובילים, אנחנו מגבשים לאורך התקופה האחרונה יותר ויותר צוותים מובילים שמתמחים או מקדמים נושא מסוים, והדברים האלה תופסים יותר תאוצה, ואנחנו כמובן מעודדים אותם. קצת על המספרים של פעילות מיטל, אנחנו קידמנו השנה 38, או בעצם קיימנו 38 מפגשים מקוונים, משולחנות עגולים ועד ימי עיון מאוד מאוד רחבים וגדולים, של מספר מאוד גדול של משתתפים. ציינתי קודם כ-29 כלים בסל הטכנולוגיות של מיטל, תחת הסכמי הקונסורציום ותחת הפתרונות בתוך תחומים מסוימים, וגם סקירות טכנולוגיות שמלוות את התהליך הזה של הכלים האלה ואיך ליישם אותם, מנושאים תשתיתיים ועד נושאים, ועד נושאים של אינטראקציה בין סטודנטים. 6 פרויקטים בין מוסדיים שמיטל פעילה בהם, ופרויקטים בינלאומיים, 5 פרויקטים בינלאומיים שאנחנו שותפים בהם, וכמו שאמרתי, נראה חלק מהם היום בבוקר, היום במהלך היום. מעורבות הקהילה, אז יש לנו במיטל 250 חברי מיטל שותפים מיידיים, שאנחנו איתם בקשר שבועים, לא יומיומי. לא מעט ברשתות החברתיות, אנחנו רואים את המספר של 1,800. פעילים באתר או צופים באתר, נכנסים לימי עיון למפגשים שלנו כ-2,000, והשנה הרחבנו את זה לכ-3,000 מרצים שותפים שהיו שותפים בצורה זו או אחרת בפעילות של מיטל. תקופת הקורונה, כמו שאמרנו, אתגרה אותנו, אתגרה את כולנו ביחד, ובעצם ניסינו לתת איזשהו מענה לקהילות האלה בצורה יותר
יותר מאורגנת ומסודרת, ולהקל על התהליכים האלו. קצת הזכרתי את טכנולוגיות הלמידה, זו הרשימה שנמצאת לנו כרגע בסל, אתם רואים שהתחומים הם תחומים מאוד מגוונים, ומתשתיות ועד אינטראקציות, וכל אחת מהחברות שמופיעות פה על המסך, היא בעצם חברה שיש לנו איזשהו הסכם קונסורציום, והשימוש של המוסדות גדל בצורה משמעותית בשנה האחרונה, ואנחנו רואים את המגמה ממשיכה קדימה. הזכרתי את שתי ההסמכות, לא ניכנס לפרטים, אבל מהפודיום למקוון והסמכה הטכנופדגוגית, שתיהן עומדות רגע לפני פתיחת המחזור הראשון, אתם מוזמנים להצטרף להסמכות, אם לא למחזור הראשון אז למחזורים הבאים. זה כלי שמאוד יכול לעזור למוסדות להכשיר את האנשי סגל ולהכשיר את הטכנופדגוגים, ואולי נושאים נוספים שנחשוב ביחד ונקדם, בצורה מרוכזת ולא... ובעצם להשלים את הפעילות שנעשית בתוך המוסדות עצמם, ואנחנו, כמו שאמרתי, כבר יצאנו לדרך. הזכרתי את הספר, אלה השערים של הספר, 5 שערים, 25 פרקים, הוא נמצא בעריכה לשונית, ואני מקווה שבחודש הקרוב גם הוא יצא ויפורסם, עם המון נושאים שעוסקים בטכנולוגיות למידה, ואתם כמובן תהיו, נעדר אתכם על הפרסום שלו, ותהיו שותפים להפצה שלו. מה יש לנו היום בכנס? אז היום יש לנו כנס עשיר, מגוון, מאוד, שבעצם עבדנו בחודשים האחרונים ואספנו, אנחנו, זה צוות מאוד מאוד גדול של, תכף נזכיר אותו, ויש לנו 60 מרצים מציגים, 14 מושבים, 4 סדנאות שהזכרנו קודם, ואתם מוזמנים אליהם מחר, ואנחנו נוציא הודעה מסודרת היום לגבי מי שרוצה לצפות בהם מרחוק. יש לנו נציגים שותפים מ9 ארצות, כמו שהזכרנו, מסלול בינלאומי שמתחיל מהרצאת המפתח בבוקר ועד סוף היום של שותפים מאירופה ובכלל. 7 טכנולוגיות שכרגע מוצגות במסגרת החסויות. 4 מרצי מפתח, 2 ימי כנס וכ-350 משתתפים בפורמטים מגוונים ושונים, שגם חלקם הצטרפו במהלך היום למושבים, וכפי שאתם רואים זה כנס מאוד מאוד עשיר ומגוון. מה שילווה את הכנס הזה ומה שיהיה עם שער הכניסה, זה תוכנית הכנס. ארון מוכן. ארון מוכן. קיבלנו הודעה שארון איתנו. אז כמו שאמרנו, התוכנית הכנס תלווה אתכם, הכניסה למושבים תעשה דרך התוכנית, אתם מוזמנים להיכנס לתכנים שיש שם, וכמובן להיכנס למושבים עצמם דרך התכנים, כמו שאמרתי. אנחנו גם משדרים את זה בפייסבוק, אנחנו גם מצייצים את זה מפעם לפעם, גם זה מופיע בדף הבית של הכנס, ואנחנו ממשיכים. אני רוצה... אלה החברות שנתנו חסות לכנס השנה, אנחנו מאוד שמחים על כך, חברות שנמצאות בצורה זו או אחרת בסל, או בקשרים כאלה ואחרים עם מיטל, וכאלה שמתכננים להיכנס לפעילות של מיטל, אז אנחנו בהחלט מעודדים אתכם להיכנס לחדר שיהיה פתוח בצהריים, אתם מוזמנים לראות את הכלים והטכנולוגיות. תודות, אני רוצה לומר, תודה להנהלת מחב"א, לפני שאני מעביר לארון, לפרופסור יד יניב יור מחב"א, שנותן רוח גבית, וכפי שמענו במילים החמות שבתחילת בברכות של יד, אז אנחנו מרגישים לגמרי שיש פה רוח גבית של מחב"א לנושא של טכנולוגיות למידה בכלל ולפעילות של מיטל בפרט. אודליה לבנון, מנכ"לית מחב"א, ש... תומכת לאורך כל השנה ובאמת בצורה מאוד אדוקה עוזרת לנו לקדם נושאים, את הנושאים שמיטל רואה כנושאים מרכזיים, צוות מחב"א שעזר לנו לא מעט, וכמובן לוועדת התוכנית של הכנס שכבר חודשים איתנו בקשר ומקדמת את התוכנית, ואחרונים חביבים זה לצוות מיטל,
שזה הצוות. פרופסור אהרון פלמון, יור מיטל, כמובן תודה רבה על העזרה לאורך כל השנה וגיבוש תוכנית העבודה של מיטל, שחלק גדול ממנה ראינו בתחילת המצגת. לצוות מיטל, לאפרת, למיכל ולצוות היועצים שלנו שמלווה אותנו בהדיקות לאורך כל השנה, דוקטור ישי, פרופסור אמנואל גרינגר ונדב קבלרצ'יק. ואני חושב שאפשר לעבור לארון, אז תודה רבה לכם, שיהיה כנס מוצלח. וארון, אם אתה מוכן, אז אנחנו... תודה רבה אלי. אז אני שמח לראות את כולם בכנס ה-19 של מיטל, בנושא של הוראה ולמידה משלבת טכנולוגיות בהשכלה הגבוהה, כיוונים ומגמות, שנערך גם השנה וירטואלית. הכנס מתמקד בתיאור ההישגים והאתגרים העומדים בפני העוסקים בטכנולוגיות הוראה ולמידה בחינוך הגבוה, והתוויית כיווני התפתחות לעתיד לבוא בארץ ובעולם. לפי המסורת, גם הפעם משתתפים בכנס זה עשרות רבות של מציגים וכ-350 משתתפים, ואנחנו גאים על כך. השנה ישנו גם מושב בינלאומי, זה חידוש עם 70 נרשמים מחול. בנוסף, הכנס מלווה מחר בסדנאות, ככה שכולם מוזמנים. אנו נמצאים בשנה שנייה של קורונה, שהדגישה כי טכנולוגיה הוא דבר חשוב. אבל השילוב בין כלים טכנולוגיים לפדגוגיה הוא הדבר היותר חשוב. לאחר המאמץ הראשוני של שילוב הטכנולוגיה, חזרנו לבסיס שהוא הפדגוגיה, וכיצד הטכנולוגיה משרתת טוב יותר את הפדגוגיה הנדרשת. אנחנו פחות נלחצים מהשינוי, ומנסים ללמוד כיצד השינוי יכול להעניק יתרונות נמשכים לעידן של אחרי הקורונה. אני בטוח שהמושבים בכנס ישקפו את השינויים האלה ברמת המרצה וברמת מערכות ניהול ההוראה במוסדות. אנו במיטל, כגוף משותף של האוניברסיטאות ורבות מהמכללות, רואים בתפקידנו לחשוף את הפן הטכנולוגי לידיעה של הסגל המלמד, ולדון ביחד עם שלושת השחקנים, הרגולטור, הסגל המלמד ואגודות הסטודנטים, על הכלים החשובים ביותר לפיתוח והטמעה בסביבה שלנו. האמצעי הראשון שומר לרשותנו הוא כמובן כנס זה, בו אנו משתתפים. הכנס חושף אמצעים טכנולוגיים, נותן במה מיוחדת לפורום לקידום ההוראה, מציג לא רק הצלחות אלא מעורר דיון בהתלבטויות ובאתגרים בדרך. למיטל יש אמצעים נוספים שפעילים לאורך כל השנה, כמו סדנאות רבות, קבוצות עבודה, שחבריה הם המומחים מכל המוסדות, מרכז מחקר ומידע, מאגרי מידע, סל טכנולוגיות עשיר ומגוון, ותמיכה שוטפת למשתמשים בכלל. פעולות אלה אינן מספיקות בעולם המשתנה במהירות של היום, שבו השילוב בין טכנולוגיה לפדגוגיה קריטי למיטוב ההוראה והלמידה. לפיכך קיימנו דיונים רבים בין מיטל, שהוא גוף מוביל טכנולוגי, לבין הפורום לקידום ההוראה שמרכז את ראשי מרכזי ההוראה, מרצי האקדמיה שמובילים את הפדגוגיה במוסדות, כדי לאחד כוחות ולחבר בין שני הקהלים של אנשי הטכנופדגוגיה לאנשי הפדגוגיה, ליצירת מסגרת מובילה אחת שתעסוק בשני התחומים. זהו שינוי ארגוני גדול שנועד לשקף את המציאות הנוצרת לנגד עינינו ולהשפיע על מציאות זו בצורה מיטבית. בסוף דבריי תעלה לברך פרופסור דוד דוביץ', ראש הפורום לקידום ההוראה, על חיבור מיוחד זה. אני מברך את המרצה המרכזי דוקטור קרטיס ג'יי בונג מאוניברסיטת אינדיאנה, שדבר בנושא Introducing the Tech Variety and R2D2 Models for Online Motivation and Engagement. נושא חשוב שאני בטוח שיעניין את כולנו. אני מודה לוועדת התוכנית של הכנס, המרצים ומרצי ההוגה, וכל המשתתפים, שכולם תורמים מזמנם להצלחת הכנס. אני מודה למנהל מיטל, מר אלי שמואלי וצוותו,
על המאמץ הרב בארגון הכנס לאורך, ולאורך כל השנה בפעילות מיתן, ופרופסור אייל יניב ראש מחב"א, שעוזר לנו מניסיונו הרב למקד את פעילות מיתן, ולאודליה לבנון, מנכ"ל מחב"א, על עזרה רבה בהתנהלות שלנו לכל אורך השנה. אז אני מזמין בבקשה את ניצה לברך. תודה. אני מבינה שזה הקטע שאני צריכה להגיד עידו. אוקיי. אז תודה רבה, זה יום חשוב. כן, בהלם העתיד יש את המשפט האלמותי, שיש רק שתי אפשרויות להתייחס אל העתיד, או לעצב אותו, או להיות מופתע ממנו מחדש. אנחנו לא רוצים להיות מופתעים, היינו בסיפור הזה, אנחנו רוצים להוביל את השינוי, והוא נדרש, ויש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה במוסדות האקדמיים, להוביל את השינויים הפדגוגיים הללו. אנחנו יודעים שחברי הסגל, לא ישתמשו בטכנולוגיה אם הם לא מבינים למה המגרש שלהם הוא מגרש מחקרי, על זה בודקים אותם, ולכן השילוב הזה של הפדגוגיה עם הטכנולוגיה הוא שילוב מאוד מאוד מתבקש, נכון. כמנדליסטית אני יכולה לומר שהסוד תמוד באנשים, אני מאמינה בדברים הללו, ואני בטוחה שיש שם מספיק אנשים, גם במיטל, גם בפורום שלנו, שמבינים את העניין הזה, ואני חושבת שנוכל לצאת לשנת הניסיון הזאת של עבודה משותפת, ואולי בשנה הבאה, אם ארצה השם, נוכל לומר שאנחנו ממש ממש בתוך הסיפור הזה, כשני גופים שכל אחד מביא את היתרונות שלו ואת הייחודיות שלו, אז בהצלחה לנו בדרך הזאת, וכמובן בהצלחה בכנס, תודה. תודה רבה.